תראה, היה שיר טוב. אני מרגיש שזה עוד לא זה. מה זאת אומרת? יש לך כאילו, את מתחילה טוב, אבל באיזשהו רגע את מאבדת את זה. נכון עדי? כאילו, אתה יכול להסביר לה איך שאומרים את זה? משהו בטריל. פשוט פיקשש קצת. אבל... אייל לטפל בזה, אני חושב. אייל. גיספן, יש לך משהו להגיד על זה? על השיר? תראה, בעיקרון זה היה שיר טוב. אבל... משהו בשירה שלה זה כאילו לא מזרחי, אתה מבין? אני ניטרלי. אייל. סטייל. הייתה קשה, ואני מתלבט. אני עושה מה שאני רוצה בתוכנית שלי, נכון? אז יהיו 3, עברת! עברת.